across two continents, two communities gathered to remember her life. הרצח של איה מסארווה ממשיך להעסיק את כלי התקשורת ואת הרחוב באוסטרליה, והצית מחדש את הדיון באלימות כלפי נשים במדינה. Everyone deserves to, they have the right to get home safe, no matter where they are, no matter how late they're going out, whatever it may be. אביה של איה, סעיד, נשא דברים בעצרת זיכרון שנערכה בזירת הרצח במלבורן, כמה עשרות מטרים בלבד מתחנת הרכבת הקלה. הוא הודה להמונים שבאו להתייחד עם זכרה של ביתו וזכה לתשואות. Don't forget Aya and don't forget smile Aya. We hope tomorrow we can finish and the day after tomorrow we can move back with my daughter Aya to be with all the family together. ראש ממשלת אוסטרליה, סקוט מוריסון, ביקר גם הוא בזירת הרצח והניח זר פרחים. Today I and the family had the opportunity to stand and pay our respects and grieve for the terrible and tragic loss of Aya. Murdered here in Melbourne. Later today I'm going to be meeting with her father. The words will fail me, I'm sure, as one father to another. אחותה של איה, נור, שהגיעה לארץ משנחאי, התראינה בימים האחרונים בסבלנות ובקור רוח ראויים להערצה. היא סיפרה עד כמה חששה איה מהדרך החשוכה מתחנת הרכבת לביתה, הדרך שבה נרצחה. I still cannot believe this is what happened to her. She doesn't deserve that. She does not deserve that. She did nothing wrong. She was just going back home. I was going to go visit her next week. הדי הרצח המזעזע הגיעו גם למגרשי הכדורגל. אוהדי קבוצת מלבורן ויקטורי הניפו את השלט הזה במהלך משחק הבית של קבוצתם. הם מחאו כפיים בדיוק בדקה ה-21, גילה של איה. בתזמון מצמרר נערכו היום שורה של צעדות מחאה בכמה ערים גדולות, במסגרת אירוע עולמי נגד אלימות כלפי נשים. ‫69 נשים נרצחו באוסטרליה ‫בשנה האחרונה. ‫בסידני צעדו יותר מ-3,000 בני אדם, ‫מקצתם מניפו שלטים לזכרה של הישראלית. ‫We don't want this incident to be remembered ‫by the how horrific or how terrible it was, ‫but we want to have this feeling of love and peace and energy, ‫because that's how she was as a person. בבית המשפחה, ביישוב בקה אל גרבייה, ממשיכים להתקבץ. קרובים וחברים מנסים לעכל את מה שאירע. וגם מותחים ביקורת על הממשלה שהתעלמה מהמקרה לחלוטין. כך לדבריהם. לא שום דבר? שום התייחסות, לא משרד ראש הממשלה, לא נשיא המדינה, לא שרת התרבות. כמובן שאם היה איזה אירוע בדובאי, זה שרת התרבות הייתה טסה לשם. החשוד ברצח, קודי הרמן, בן 20, נמצא במעצר ומואשם באונס וברצח. גופתה של איה תוטס ככל הנראה מחר לארץ, ההלוויה צפויה ביום רביעי.